טוב, הוא היה מונח ממש פה. אני לא מבינה איך שלט יכול לברוח. טכנית, אם מדובר בזומבי, אז יש אפשרות שהוא ברח. אני זז. תגיד לי, מה זומבי? את דפוק אחד. לכן, אולי מה שראית לא באמת היה שלד. צלעות, עצמות, גולגולת, חורים במקום עיניים. איך היית קוראת לזה? חליה, את אמרת בעצמך שהפנסים לא עבדו טוב. אולי רק חשבתם ש... היה פה שלד, 100%. אז מישהו לקח אותו. אם פוסלים את תיאוריית הזומבי. פסלנו, פסלנו את תיאוריית הזומבי, נו. מי ידע שהוא פה? מי שסגר אותנו כאן אתמול בלילה. וואלה. טוב, אפשר לעלות למעלה? גם ככה אין לנו לחפש פה יותר. הייתה לי תחושה שלא הגיוני שהרוח פשוט הפילה את המכסה, אבל לא רציתי להאמין. לא ראיתם אף אחד שהייתם בחוץ? לא. מישהו אבל יודע שאנחנו כאן. ואולי הוא מסתכל עלינו כרגע. די, גם ככה קשה לי, נו. מה אנחנו אמורים לעשות עכשיו? מה אנחנו אמורים לעשות? מה אבא אמור לעשות? השלד הזה היה הסיכוי האחרון שלנו. עכשיו הם יחפרו את הקבר והם יגלו את האמת ואין לנו מה לעשות עם זה.